היוש חברים, תקשיבו, אני בדיוק באה עכשיו, כי יש בלי רעש רקע, כי אני פה עם המשפחה. אז אנחנו בצימרים, אז כן, אז כמו בית מלון כזה, אז אני באותו בית, בקרוון כזה, לא בדיוק באותו בית, יותר קרוון. אז בואו נראה לכם. טוב, זה המיטה של ההורים שלי, רגע נגבר. טוב, אז זה המיטה המבוגנת מאוד של ההורים שלי. מה? זה נחשב מבולגן, לא? מזגן, כיף להם, יש להם מזגן. חלון שאני עדיין לא הבנתי איך פותחים. פה יש שירותים מקלחת לפחות יש לנו שירותים מקלחת פרטיים. למרות נראה לי שעובר ריח, אבל מסריח פה רצח. עדיף לסגור. כן. זאתי מראה יפה כזאת. אוקיי, זה המיטה כן, זה המיטה שלי עם חלון, אני אראה לכם איך פותחים. יש לנו פה מקרר פרטי. זה אוכל קצת שהבאנו. מקפיא, בוא נראה אם יש בזה משהו בכלל. צילו הטאבלט שלי. האייפד. אחרי שהשקתי אותו. למה אתם שמים אותו במקומות כאלה בדיוק? ארונות ידועים. הארון הזה נעול משום מה. יש לזה איזה הסבר הגיוני. אוי, זה לא נפתח. יש פה דברים שלנו והמיטה שלכם כמו שראיתם. טוב, אז ביוש, מקווה שנהנתם מהוולוג הקצרצרושי הזה. כן, זה יעלה לשורט לפי דעתי. אז כן, טוב, אני אשלח את זה לעבור אחר שנראה איך פותחים את